יצחק היקר, 25 שנה חלפו מאז הלכת מאיתנו. 25 שנה ואני מתגעגע אליך מאוד, ובעיקר עצוב. עצוב על לכתך בטרם עת, ועצוב על המדינה שלנו, שאיבדה את התמימות. אז, באותו יום נורא, בו נוראת על המוות. 25 שנה חלפו מאז נרצחת בדם קר, על ידי בן העם שלנו, העם היהודי. ישראלי שריסק מדינה שלמה על כל מגזריה, חילונים, מסורתיים, דתיים, עולים חדשים ובני עמים אחרים. איש מאיתנו לא צפה אז את אובדן השפיות, האנושיות ואובדן הערכים המאפשרים לקיים חברה פלורליסטית ובת קיימא, על אף ההבדלים בתפיסות העולם. 25 שנים עברו ולצערי עדיין לא החלמנו. הפצע אולי כבר לא שותה דם, אך הצלקת נותרה במקומה. הספק בכל מה שהאמנו בו אז, כחברה וכבני אדם, מלווה אותנו עד עצם היום הזה, ועכשיו ביתר שאת. יצחק היקר, אני חושב עליך כלוחם, שפרק את נשקו באומץ רב ברגע שהבין שהמלחמה היא לא התשובה. התגברת על האגו האנושי, וניצבת חשוף הוא פתוח לאפשרויות חדשות, מלבד מלחמה ולדרכים אחרות, דרכי נועם ושלום. חיפשת פרטנר ומצאת, כי כשמחפשים מוצאים. 25 שנים חלפו והייתי רוצה לספר לך שקורים פה דברים נפלאים, שהשמאל והימין מאוחדים למען מטרה גדולה, הבטחת עתידם של ילדינו כאן במדינה. הייתי רוצה לספר לך שהצלחנו לרפא את הפצעים והשסעים בחברה, שהצלחנו לייצר אמון בין מפלגות, מגזרים ואנשים, ובעיקר הייתי רוצה לספר לך שלמדנו לכבד אחד את השני ושלמדנו להקשיב לדעות שונות, גם אם הן נוגדות את דעתנו, וחשוב מכך לדאוג לכולם. לצערי יצחק היקר, אנחנו עדיין מפולגים. והפערים החברתיים והכלכליים גדלים. אתה אולי לא יודע, אבל נגיף משתולל בעולם, והמדינה שלנו בכאוס. היית מאמין שאנשים סגורים בבתיהם כדי לשמור על בריאותם? או שאסור לחבק את הנכד או הנכדה? ואם הייתי מספר לך שאנשים מתים מהנגיף, שעסקים נופלים, שמערכת הבריאות והכלכלה קורסת, בטח לא היית מאמין. ולמה אני מספר לך את זה? כי אני רוצה שתדע שלמרות הכשלים וחוסר הוודאות שאנו חווים כעת, עדיין לא עבדה תקוותנו. איך זה? אתה בטוח שואל. משום שיש לנו דור עתיד נאור, פתוח ואמיץ, ושיותר ממה שאנחנו מחנכים אותו, הוא זה שמחנך אותנו. אני מכיר אותם היטב, את מנהיגי העתיד. אני רואה ושומע אותם. יש כאן ייצוג מכובד בעיר שלנו, קריית אונו. אני סומך עליהם ועלינו שנצמח מהמשבר ושנהפוך למדינה טובה יותר, כזו שדואגת לכל אזרחיה ללא הבדל גזע, דת, מין או דעה פוליטית. שתדע לך, יצחק, ילדינו גדלו על ערכי הדמוקרטיה. כך גם הדור שנולד לאחר מותך. אלה הבנים והבנות שיהיו הדבק שיאחה את החברה השסועה. הם כבר עושים את זה, תדע לך. לכן, יצחק היקר, המשך לנוח על משכבך בשלום, בידיעה שאתה משמש עבורנו מצפן למנהיגות העתיד. ואנחנו, אנחנו נהיה בסדר.